בום, מהכלום הקדום שכתוב באוף של הגוף של האומנה. ירוק נוצץ, מתפוצץ בראש איקש בסופי צלם. צרוך של צל על גמלים ורחוק מתוק של תמרים תחת מטרונום ענקי מתעקש לפעום ברקיע. דש מזמן תנכי שנלחש בלוט להולכים תחת גילה של לילית אש גדלה בקרבי תחת מנופף לשלום בתמימות של בן בן שלוש סלם אח יקר של נווה עם זקן שובל מתעבה על קסקסים אצבעות אות אות של עזים על האונה. אז מי מבעיר את הפתילים ברוורס מדפיק התקלים איזה ספץ נאיה.